טוב, אז אנחנו נתחיל. בוקר טוב לכולם. ברוכים הבאים לסדנה, סליחה, ליום עיון, כולל לסדנה, בנושא שימושים בכלי קנווה לצרכי הוראה. בעצם מדובר במפגש שהוא חלק מסדרת מפגשים חדשה שאנחנו הקמנו, שהמטרה שלה בעצם לחשוף אתכם לכלים טכנולוגיים שונים ולאיך הם יכולים לשמש אתכם בהוראה. אני עדי ממיטל, נמצאת איתי גם אפרת ואלי שמואלי המנהל של מיטל. אלי בבקשה יציג כמה מילים. תודה לעדי שתכף תשמע אותנו, ואני מקווה שתצטרף אלינו, על ארגון היום עיון הזה. עדי וענת מצוות מיטל, אפרת גם נמצאת איתנו כאן מהצוות, כולם ביחד. הרעיון של המפגשים האלה הם לקחת את הכלים הטכנולוגיים ש יכולים ומתוכננים או עשויים לעזור למרצים לשיפור הוראה ולמידה, ואנחנו כל שבוע נציג כלי כזה. אנחנו רואים כרגע את הסדרה המתוכננת למפגשים הבאים. התחלנו בשבוע שעבר עם אינטימיטר, היו כמה שאלות בנושא הזה שאנחנו ננסה לענות עליהן, אבל בעיקרון אפשר לקבל התנסות במינטימיטר. אני מקווה ששומעים אותי, ואולי גם עדי כבר שומעת אותנו, אז תענייני לנו אם כן. ואנחנו מתכננים בפברואר ובמרץ סדרה של מפגשים, והרעיון הכללי של המפגשים האלו הוא להרחיב את השימוש בסל הטכנולוגיות של מיטל. הסל הזה מותאם לצרכים של המוסדות, אנחנו מרחיבים את הסל הזה, כרגע יש שם 50 כלים וטכנולוגיות, ואנחנו מחפשים ומאתרים את הכלים בעזרתכם ובעזרת הצוות המקצועי שלנו, את הכלים שמשפרים הוראה ולמידה. אנחנו בוחנים את ההמלצות של הצוות שלנו, אנחנו בוחנים המלצות שלכם, ואנחנו מנסים ליצור פה איזושהי חבילה שמתאימה למרצים. המפגשים האלה של כל יום שני יחזקו את המהלך הזה, של בעצם גם לאפשר כלים טכנולוגיים וגם לחבר אותם לאיזושהי התנסות וחשיפה למרצים. אנחנו מקווים להרחיב את זה יותר ויותר. השימוש בסל כל הזמן גדל, הסל טכנולוגיות של מיטל הוא סל ותיק, אבל השנה הוספנו לו תחומים מאוד משמעותיים שמתעסקים בנושא של יצירת אינטראקציות ללמידה ומאגרי מידע, וכל זה מכוון למרצים. אני לא אכנס לפרטים, אתם מכירים את זה, אנחנו גם מכירים את הסל בגדול, אני גם אשים את הקישור בצ'אט, אבל אנחנו מכוונים בחלק הימני של השקף למרצים. יש לך את החלק השמאלי שבאמת נותן את התשתיות ואת המודל ואת כל התמיכה בווידאו וכולי, ואולי כיתות היברידיות, תמלול וכולי, אבל הצד הימני של כל המפה הזאת זה בעצם מכוון עבור מרצים. אנחנו מנסים להרחיב את התחום הזה, וגם מבחינת החשיפה של המפגשים שאנחנו רואים כרגע מצד אחד, וגם מבחינת ההסכמים והיכולת שימוש של מרצים. חלק גדול מהדברים זה שימושים ברמת המוסד, זאת אומרת מוסד צריך לחבר ולבקש את הרכישות האלה, אבל הדברים האלה קורים וגדלים יותר ויותר. האוניברסיטאות מאוד פעילות בתחום הזה, אנחנו רוצים להרחיב את זה גם למכללות, ובעצם שלמרצים תהיה יכולת להעשיר את הלמידה ואת ההוראה שלהם, גם בקייס סטאדי מוצלחים שיוצגו לכם פה, וגם ביכולת לשימוש בכלי. חלק מזה גם ננסה להציע ולאפשר התנסות, טסטים, פיילוטינג של גם ברמת המוסד וגם ברמת המרצה, ובעצם להיות פה איזשהו מרכז מאוד פעיל סביב נושא של טכנולוגיות למידה. אנחנו תמיד ננסה ולחבר את הנושא של הטכנולוגיות לצד הפדגוגי, אנחנו רואים בזה חיבור טבעי, הפדגוגיה מובילה, ולכן כל נושא או צורך פדגוגי ננסה לתת לו את המענה הטכנולוגי, ואנחנו רואים את זה כחלק משולב ומשמעותי. ואנחנו אז זה לגבי המפגש הזה. כל שבוע יהיה מפגש, אנחנו מתכננים את זה ב3-4 חודשים הקרובים, בהמשכות לסל ובלי קשר לסל. אם יש לכם איזה שהם רעיונות של כלים שאתם חושבים שבחלק הבא של המפגשים כדאי לשתף אותם, אז אנחנו נשמח לקבל מכם אינפוט. אני רוצה להזכיר, אנחנו יוצאים היום עם קול קורא לכנס מיטל 22, מתקיים ב-24 לשביעי, והכנס, מי שמכיר, אני מתאר לעצמי שכולכם, הוא כנס של חדשנות טכנולוגית, קהילת לומדים, חשיפה לטכנולוגיות וכל מה שאתם מכירים, כנס מחקרי ומשלב גם את הצד היישומי עם הצגה של טכנולוגיות וחדשנות. הוא יתקיים במרכז באזור תל אביב,
אז אתם מוזמנים להגיש לקול קורא, להשתתף בכנס וכמובן להגיע ולהירשם. אנחנו נצא עם זה עם הקול קורא עוד היום. וזה לגבי הפעילות של מיטל. אז אני רוצה להודות גם למשתתפים וגם לעדי כמובן, שאני מקווה שכבר יכולה שומעת אותנו ויכולה להוביל את המפגש הזה, וגם למרצות שתכף עדי תציג אותם, שיציגו את ה-case study המוצלח שלהם. אז תודה רבה ובואו נתחיל. תודה רבה אלי, אז עכשיו כשאני שומעת אנחנו יכולים להמשיך. טוב, אז אני ראיתי בצ'אט ככה, תודה רבה ששיתפתם, ואתם העליתם גם מרמות שונות של היכרות עם קנווה, וגם ציפיות שונות שיש לכם מהמפגש. אני רוצה להגיד מההתחלה, אנחנו לא נצליח, קנווה זה כלי מאוד מאוד רחב, אנחנו לא נצליח להקיף את כל השימושים שיש לו גם להוראה וגם באופן כללי, אנחנו נתמקד בכמה מרכזיים היום. אז מה מטרות המפגש? לרענן את ההיכרות עם הכלי, יש פה רמות שונות של היכרות, אנחנו ננסה מין לעשות יישור קו, להציג דוגמאות מהשטח, כמו שאלי אמר, יש לנו פה שתי מרצות, שהגיעו להדגים לכם איך הן משתמשות בכלי למטרות הוראה במכללות בהן הן מלמדות. אחר כך אני אדגים לכם משהו מאוד נחמד יישומי בכלי, שאתם יכולים כבר להתחיל מחר להשתמש בקורסים שלכם, ואחר כך תהיה לכם גם התנסות קטנה. שוב, מדובר באספקט קטן, בפעילות נקודתית בתוך קנווה. אם יעלה הצורך, אנחנו בהמשך נרחיב ונעשה עוד, נרחיב את הנושא. אז אנחנו נמשיך. מבנה היום, מה יהיה לנו היום? כאן ועל קצה המכחול, אחר כך כמו שאמרתי שני חקרי המקרה, ענבל טל מהמסלול האקדמיה מכלל המינהל ומוריה וקנין מחמדת. לאחר מכן תהיה לנו הדגמה והתנסות, ואז אנחנו נסכם ונצא לדרך. אוקיי. אז קנווה על קצה המכחול, מה זה בעצם קנווה? קנווה היא פלטפורמה מקוונת לעיצוב גרפי, היא כלילה, היא נוחה למשתמש, אפשר לעצב בעזרתה כל דבר שרוצים, גם תכנים שהם חינוכיים כמו מצגות, דפי עבודה, וגם כמו שמקודם מישהו אמר, אפשר לעצב עלונים, דברים שהם יותר אישיים, תמונות משפחתיות. היא מציעה מגוון של תוכניות שונות, יש תוכנית שהיא חינמית, שהיא גם מספיקה ומעולה, יש לה את המגבלות שלה, יש את תוכנית הפרו, שהיא קצת יותר מורחבת, יש תוכניות של צוותים, תוכניות של חינוך, כל מה שאני אציג היום ונדבר עליו, אפשר לעשות גם בתוכנית החינמית, ככה למי שאין את התוכניות המיוחדות. כמה יתרונות של קנווה, חיסכון בזמן, יש לכם תבניות מוכנות, רק צריך בעצם להכניס את התכנים, לעצב טיפה, להתאים, אבל זה מאוד מאוד מהיר ויעיל. קלות נוחות בשימוש, הממשק בעברית, זה באינטרנט, אתם לא צריכים להוריד תוכנה מסוימת. ויצירה של תוצרים חזותיים, מצגות, אינטראקציות, ככה רותם את הלומדים ללמידה, יותר מרשים וחווייתי. דבר נוסף, שניתן לשתף את התוצרים שאתם מכינים בקנווה, גם עם הקולגות שלכם, ניתן לעבוד ביחד, וגם אפשר לשתף עם סטודנטים ולהשתמש בזה אפילו למטרות הערכה של הסטודנטים. אנחנו נראה תכף דוגמאות בחקר המקרה. ודבר החשוב ביותר, הוא בעצם מסייע למרצים ומפתחי תוכן. יש לו שימוש מאוד גדול באקדמיה, הוא יכול לשמש אותנו, לעזור לנו ככה להרים את הלמידה, את ההוראה שלנו, עוד שלב קדימה. אז מי שלא משתמש בו, אז אני ממליצה ככה להתחיל בהדרגה להשתמש. אוקיי, שנייה. לפני שנעבור לשאלות, ככה נראה קנווה. פשוט מחפשים באינטרנט קנווה, נרשמים, אפשר גם במנוי חינמי כמו שאמרתי, ומגיעים בעצם למסך הזה. אפשר לראות פה, לחפש תבניות, יש תבניות שונות מגוונות. אני מציעה כמה דברים שלדעתי הם טובים לחינוך.
לוח חכם, תכף אנחנו נראה הדגמה של ענבל על שימוש בלוחות חכמים, מצגות, שזה השימוש אני חושבת הכי קלאסי, לזה מצגות שהן אינטראקטיביות, יפות, מוצבות, סרטונים, אני ראיתי שמישהי כתבה, זה יכול להיות סרטונים שאתם מעלים את התוכן, או שכבר יש לכם איזשהו, משתמשים בתבנית מוכנה, פוסטרים, תמונות רקע, אפשר לעשות תמונת רקע למודל, זה מאוד נחמד, וכיתה וירטואלית, שזה אנחנו נדבר על זה בסוף היום. אז כמו שאמרתי, אנחנו לא נוכל לכסות את כל האפשרויות החינוכיות שיש בקנווה, אנחנו נתמקד היום בלוחות חכמים, בפוסטרים ובכיתה וירטואלית. למישהו יש שאלות עד עכשיו? מי עד שיש לו לשאלות, אני... מוזמן בשביל לדבר. כן. אני אשמח לשאול. אתה אמרת שלא להרחיב על מצגות, אז אם תוכלי רק להגיד אולי במשפט אחד, נגיד מה זה יהיה שונה מפאורפוינט, או איזשהו יתרון שיש לקנווה לעומת הפאורפוינט הרגיל? כן, דבר ראשון, בקנווה יש לך תבניות, תבנית מוכנה. יש לך את המין דראפט הזה, את הטיוטה. לא צריך עכשיו להתחיל, ליצור מאפס, לחשוב איפה אני אעצב את זה, איך אני אעשה את זה. פשוט מחפשת בחיפוש, כמו שהראיתי מקודם, מצגות. הוא נותן לך דוגמאות למצגות דומות למה שאת מחפשת. את מחפשת בעצם את התבנית הדומה ביותר, ופשוט מזינה את התוכן. וכל הפן העיצובי זה בסך הכל לבחור לשנות צבע, לשנות פונט, מה שאת רוצה, אבל יש לך את המצגת כבר מוכנה. אי אפשר להשוות את איכות הוויזואליזציה, זה בכלל לא קנה, אין, זה אפילו לא אותו קנה מידה בעיניי. אבל יש לי שאלה. המצגות אבל שאנחנו עושים לקנבה, הן נשארות בעצם כאילו אצל קנבה, או שאנחנו יכולים לשמור אותן על הדסקטופ שלנו? כאילו השאלה, כי אני זוכרת שהכנתי איזושהי מצגת לדעתי, ואחרי זה איבדתי אותה. אפשר לשמור, כן, בכל מיני פורמטים, אפשר גם לשתף, ויתרון מאוד גדול פה זה העניין של השיתוף, של העבודה, עבודה ביחד, אפילו לבקש ממישהו כזה שיסתכל ויבדוק, וגם זה נשמר, אמור להישמר במשתמש עצמו. אבל זה נשמע רק כקובץ PDF, זאת אומרת אי אפשר לעשות על זה שינויים, אם אני על מחשב שאין בו קנווה, אז אני לא יכולה לבצע בו שינויים, רק בתוך התוכנה. קנווה זה לא תוכנה. קנווה זה באינטרנט פתוח. זה גם לא אפליקציה. בכל מחשב את יכולה להתחבר לקנווה, פשוט צריך לדעת את השם משתמש בסיסמה שלך ואת שם. זה גם מה שטוב, זה אינטרנטי. זה לא... לא צריכה להוריד שום דבר. כן, אבל אני סתם דוגמה, אני במקרה, אני קצינה במשטרה, אז יש לנו מערכות סגורות, אז למעשה אני לא יכולה לבצע בו שינויים, ואז רק הוא יהיה לי רק לתצוגה, נכון? אם יש מצב באמת קיצוני, כמו שאת אמרת, שאין לך גישה לקנווה, אז כן, מה שתורידי למחשב. אבל כעיקרון, ברגע שיש גישה, נגיד עכשיו, אני מציגה לכם מאתר קנווה עצמו. אפילו לא עובדתי בשביל זה למחשב. ברגע שיש הגבלות, אז כן, זה אין מה לעשות. אלי, רצית... כן, רציתי רק להעיר, אני רואה כאן גם את החברים מספיר, אנחנו הכנסנו את זה לאחרונה לסל, זה לא היה קל, קנווה מאתגרים אותנו בעניין הזה, אבל כרגע יש את זה ברמה המוסדית, זאת אומרת למוסדות שמבקשים לרכוש סייט לייסנס עבור מרצים, אפשר לרכוש את זה דרכנו, ספיר הם הראשונים שהתנסו בזה, והם, אנחנו ממש ממש מקווים שהיום אחר זה כבר יהיה אצלם, אבל מוסדות שבקשו את זה בפורמטים קצת אחרים קיבלו את זה, ובעצם זה מאפשר סייט לייסנס לשימוש עבור המרצים בהיקפים גדולים, עם מאגר משותף והמון נושאים שאפשר לחבר פעילות. אז תיקחו את זה בחשבון, שזה גם קיים בסל, ואפשר ממש להרחיב את השימוש בזה בצורה הרבה יותר מותאמת לצורכי המוסד וצורכי המרצים. אני רציתי לשאול בקשה לגבי עמידה בדרישות נגישות, למעט תמונות אווירה. אם יוצרים בכלי תוכן ללמידה, האם הוא עומד או אפשר לייצר אותו בהתאם לדרישות נגישות? אני לא יודעת לענות לך על השאלה הזאת. זה דורש בדיקה. את
תראי, זה אתר עולמי, משהו גדול, שווה לבדוק. אני חושב שנגישות, צריך להתייחס לזה משני כיוונים. אחד, עם התוכנה עצמה נגישה לשימוש ועבודה שלנו בצורה נגישה עליה, והשאלה השנייה זה אם התוצרים הם נגישים. אני, כמו שעדי אמרה, אני מאמין שיש להם תקני נגישות הדרושים, אבל צריך באמת לבדוק את זה. זהו, ברמת האתר אני מאמינה שכן, ברמת המצגת הפרטנית, אז זה משהו שמשתפים מצגות כאילו אנשים כמוני, כמוכם, כאילו אז לא בטוח שכל המצגות עצמן עומדות, אז חשוב באמת שבוחרים תבנית לוודא את זה. עוד שאלות לפני שנמשיך? יש פה התייחסות לעברית, שאלות לגבי העברית, תומך, כל מה ש... ויש פה ועוד פה עוד שאלה שמתייחסת לפאורפוינט בעצם. אז תומך בעברית בצורה מלאה, גם אני יכולה לך, כאילו הכל משתמשת בעברית, לפעמים בפונטים יש את העניין כזה עם הימין והשמאל, חלק מהפונטים לא תומכים בעברית, אבל כל השאר, הכל בעברית, החיפוש בעברית, התבניות אפשר גם למצוא בעברית, אין בעיה בכלל. לגבי פאורפוינט, אפשר להשתמש במצגת קיימת בפאורפוינט ולהעלות אותה לקנווה ומשם להמשיך לערוך בקנווה. זה אגב טוב אם יש לכם מצגת נגיד משנה שעברה ואתם רוצים לעדכן אותה ככה עם כלי טכנולוגי יותר מתקדם. ואפשר גם, כמו שאמרנו, הפוך. אפשר לקחת את המצגת שעשינו בקנווה ולהוריד אותה למחשב אפילו בפורמט פאורפוינט. אז אפשר להראות לנו איך עושים את זה? איך אני לוקחת מצגת ישנה ומשדרגת אותה בעצם? תראו לנו את זה. כן, היום זה לא המטרות של המפגש שלנו, אבל לסוף תזכירי לי, בזמן שיהיה לנו כזה התנסות אני אראה לכם. תודה. בסדר? תודה. טוב, אנחנו נמשיך הלאה. אז אחרי שאנחנו ככה עשינו יישור קו, הבנו מה זה קנווה, בגדול איך זה יכול לתרום לנו להוראה. אנחנו עכשיו נצלול לשני חקרי מקרה, שתי הדגמות, איך, בעצם איך מיישמים את זה. עכשיו אנחנו נקבל את ענבל טל. ענבל היא מעצבת, היא רכזת מחשוב וחדשנות דיגיטלית בבית הספר לעיצוב וחדשנות במסלול האקדמי המכללה למינהל. היא עוסקת שנים רבות במחקר של כלים חדשניים בהוראה בתחום העיצוב. בשנה האחרונה היא פתחה קורס חדשני לסטודנטים במסלול התואר הראשון בתחום הבינה המלאכותית, ובקורס הסטודנטים בעצם לומדים את הכלים, ויחד עם תובנות של הבינה המלאכותית הם מפתחים פרויקטים במגוון תחומים שמיועדים לתת פתרונות יצירתיים לבעיות קיימות. אז ענבל, הבמה שלך. טוב, אז בוקר טוב לכולם, אני מקווה שכולכם שומעים אותי. באמת אנחנו בבית ספר לעיצוב קנווה, שאומרים את השם של התוכנה, זה לא השם הראשון שעולה לסטודנטים אצלנו. רוב הסטודנטים אצלנו באמת עובדים עם תוכנות הרבה יותר מתקדמות, כמו אדובי, כמו כלים הרבה יותר ככה עמוקים לתחומים שאנחנו לומדים איתם. והשנה דווקא בתחום החדש שהעליתי להם כקורס אקדמי בתחום של בינה מלאכותית, החלטתי לתת להם את הכלי של קנווה ככלי לפרזנטציה. ובאותה מידה הם יכלו לעשות את זה בכלים אחרים, אבל אמרתי להם בואו ננסה ונראה איך הכלים האלה יוכלו לשרת אותנו ככלי אקדמי להוראה, ובאמת ככלי גם למידה שלהם, וכלי להציג את מה שהם עושים במהלך הקורס. אז מה שאני אציג לכם היום זה ככה את מה, איך שהסטודנטים עובדים עם קנווה. אני אציג את זה בשתי רמות. פעם אחת אני אראה לכם איך אני לקחתי את זה כפרזנטציה ראשונה. דיברנו קודם על פרזנטציות, לא על כלי חכם ליצירת לוחות השראה. אני אראה לכם איך אני התחלתי כפרזנטציה ראשונית, זה אפילו קטע מתוך פרזנטציה, כי הייתה פרזנטציה מאוד גדולה, ואחרי זה אני אציג לכם ככה את הרעיון הכללי שנתתי לסטודנטים, ואיך הם לקחו את זה והציגו את זה בתוך קנווה ככלי פרזנטטיבי, ואחר כך אני אראה לכם גם את האפשרות שלי לתת להם בעצם משובים על הפרזנטציות שלהם. זה מאוד קל,
זה, אם נקרא לזה, דיברתם קודם על פאורפוינט, זה פאורפוינט מאוד משודרג. זאת אומרת, היום כמעט לא עובדים בפאורפוינט ככלי ליצירת מצגות, את הרוב אפשר לעשות בקנווה. הקלות של זה, האפשרות להכניס סרטונים ותמונות ברגע מתוך מאגר התמונות של קנווה, מאוד מאוד מקל על תהליך העבודה. אני אגיד עכשיו עוד משהו לגבי קנווה כפלטפורמה. הסטודנטים שלי הורידו את הקנווה למחשב האישי שלהם, הם לא עבדו עם זה כפלטפורמה בענן, אבל הם כן שיתפו את כל החומרים שהם עשו דרך פלטפורמת ענן. מה שעוד חשוב לציין, שאני הורדתי את הקנווה ושילמתי עליו ככלי שאינו חינמי, הסטודנטים עבדו על הכלי ככלי חינמי לחלוטין. לצערי הרב, כמו שראיתי ככה בצ'אט, כל ה, נגיד בתי הספר עד האוניברסיטאות מקבלות את הכלי ככלי חינמי להוראה, שזה משהו שבאמת שווה לחשוב עליו אחר כך גם לאוניברסיטאות, כי אני חושבת שהאוניברסיטאות מאוד מאוד יוכלו לאמץ את הכלי הזה גם בפלטפורמה היותר רחבה שלו, יש בו כלים די מגניבים. אוקיי, אז מה שאני אראה היום, אני ככה. אז הפרזנטציה הראשונה שלי באמת עסקה באיך להנגיש את הבינה המלאכותית בשיעור הראשון של הקורס, ואחרי הפרזנטציה היותר גרפית ויזואלית נתתי להם קצת חומרים בתחום. אז אחד הדברים היפים בקנבה זה שאפשר לבקש להגדיר גם את הפול פרזנטיישן, אבל בעיקר את הפרזנטר ויו. מה זה אומר פרזנטר ויו? זה אומר שאני יכולה לכתוב הרצאה שלמה ולתת לסטודנטים לראות רק את המקטע הוויזואלי, ותוך כדי ההרצאה, כל הרצאה כתובה לי, אני לא צריכה בעצם לזכור שום דבר, כל ההרצאה כתובה דרך הפרזנטר ויו, ואז בעצם אני לא צריכה לזכור את התוכן הכתוב, אני יכולה להציג ולדבר תוך כדי, וזה בעצם נכתב בנוטים, כן? פה אין לי את זה, אבל יש לי פרזנטציה שלמה שהנוטים כתובים בצד, וכל החומרים בעצם מוצגים גרפית לסטודנטים. עוד דבר מגניב שיש פה כחלק מהעבודה, זה היכולת, בוא נראה אם יש לי את זה פתוח, להוסיף סרטונים ותמונות בצורה כל כך ידידותית. זאת אומרת, אני יכולה פשוט לכתוב כאן את מה שאני רוצה, ולקבל כל חומר בכל נושא, מה שמאוד מאוד מקל את הדרך שלי ליצור פרזנטציות. אז אם אני נכנסת רגע לפרזנטציה עצמה ומבקשת full present, אוקיי, אז גם יש לי שמע, גם יש לי וידאו, יש לי איזושהי התחלה, נראה כשאני אעשה שיתוף, אני אעשה שיתוף עם סאונד, שנייה, אני אעשה שיר סאונד. היה שיתוף של הסאונד. כן, יופי, אז הנה עכשיו אולי זה יהיה אפילו יותר טוב. רגע. נעשה עוד פעם. אוקיי, ואז תוך כדי זה שאני מדברת, הפרזנטציה זזה. יש לי אפשרות כמובן, מעבר לתמונה עצמה, לתוכן הכתוב, לשתף סרטונים מיוטיוב. אני יכולה לשים את התמונה, וברגע שאני לוחצת על פליי, זה מכניס אותי לתוך יוטיוב. ומאפשר לי להציג איזשהו סרטון או לינק שאני רוצה לשתף איתו את הסטודנטים. אוקיי, ככה זה כל תוכן, כמו שאתם רואים, יש פה את התוכן הנקודתי שאני הולכת לדבר עליו, ועל יד זה איזשהו אלמנט של וידאו שככה מסקרן את הצופים שלי או את הסטודנטים שלי במקרה הזה, במה שאני הולכת לדבר איתם במהלך הקורס. אז זה לגבי הצד שלי. עכשיו בוא נראה קצת אל הצד של הסטודנטים. אז בקורס שלי הצגתי להם, יחד עם הבינה המלאכותית, בנינו נושאים לחקר, וביקשתי מהם לעשות חקר יחד עם הבינה המלאכותית, ולהציג אותה כמודבורד. מודבורד זה בעצם סוג של לוח השראה, זה לוח גדול, אינסופי, שעליו הסטודנטים יכולים להציג את חקר המקרה שלהם.
ההבדל בעצם בשימוש בלוח השראה לעומת מצגת, זה שכל הפרטים שהסטודנטים מעלים הם מול העיניים בבת אחת, ואז אנחנו כמרצים יכולים לעשות סוג של הקשרים, כן? להגיע מיד מחלק אחד לחלק שני, מבלי לעבור בדפים, וזה בעצם ההבדל בין פרזנטציה כזאת לפרזנטציה של לוח השראה. הלוח השראה מגיע ריק לחלוטין, אתם רואים, זה כמו לוח נקודות, כמו שמתחילים לעבוד בבולט ג'ורנל, למי שמכיר, ועליו הם פשוט מכניסים את כל האינפורמציה. עכשיו, אתם יכולים לראות שכל האינפורמציה שיש פה זה אינפורמציה של טקסטים, כן? ותמונות, ועוד תמונות, ועוד תמונות, ושילוב בעצם, ככה הם בנו את הפרזנטציה. ואני אראה לכם כמה סוגים, נגיד, של חקר מקרה, של סטודנטים מתוך נושאים שהם קיבלו, איך הם פיתחו אותו, ומה אנחנו רואים פה בעצם בתוך הפרזנטציה. אז למשל, אם ניקח את הזוג סטודנטיות האלה, הם קיבלו את הנושא הזה. רגע. אוקיי, נושא הפרויקט, מרחבי סטודיו לטיפול באמנות באזורי סכסוך, באזורים המושפעים מקונפליקט, יוצרים מרחב לטיפול והבעה באמנות. העיצוב צריך להיות מרגיע ובטוח, עם אזורים לפעילות אמנות אישית וקבוצתית, תערוכות ושירותי תמיכה פסיכולוגית. אז אחרי שהם קיבלו את הנושא ובעצם חקרו אותו יחד עם הבינה המלאכותית, הם כתבו את הבעיה, את המיקום שלהם, מה הפתרון לבעיה. Yeah? הם הכניסו כאן השפעות, כי ביקשתם גם להוציא השפעות אדריכליות, כן, של מעצבים ותנועות שעובדות על אותו רעיון. הוציאו מזה פרוגרמה, עכשיו את הפרוגרמה הזאת הם יכלו ליצור בכל כלי, הם יכלו גם לצייר ועלות כתמונה, יכלו לעשות את זה בכל תוכנה אחרת שהם כבר יודעים, והם כבר יודעים מגוון של תוכנות, ויכלו באותו דרך לעשות את זה בצורה המאוד מאוד פשוטה של אובייקטים בתוך קנווה. בתוך קנווה יש קווים, יש צורות, יש כל מה שאנחנו רוצים, פשוט כותבים מה אנחנו רוצים בשורה של הכלים, ומקבלים בעצם כל דבר. אז במקרה הזה הם בחרו לעשות את זה בכלי אחר, והעלו את זה כטקסט, ואחר כך... איך נראה לוח השראה, איפה כאילו מוצאים את זה ברובריקה? אנחנו נכנסים פנימה, פה רציתי להראות לכם תכף משהו אחר, אבל כשנכנסים פנימה לתוך הכלים, ברגע שאני אסיים את המקטע הזה, ואני אראה לכם עוד משהו, אני כמובן אראה איך נכנסים ויוצרים לוח השראה. אז מיד אנחנו נעשה את זה ביחד. ואחרי זה פשוט הם התחילו לעלות, אתם רואים, התחילו לעלות צבעים, כששוב, צבעים, צורות, הכל נעשה מפה, זאת אומרת, אני יכולה לכתוב פה נגיד, סירקל, או במקרה הזה בואו נעשה ריבוע. כן, והוא יודע לתת כל צורה גרפית, וכמובן את הצורות הגרפיות האלה אפשר לצבוע, הם יכולים, דרך אגב, הוא גם מאפשר לייצר צביעה, של לא רק של אלמנטים, גם הוא יודע לקבוע מתוך תמונה פלטת צבעים. אתם יכולים לראות שפה הוא נותן פלטת צבעים מתוך תמונות. ממש אפשר לייצר כאן כל מה שאנחנו רוצים. אוקיי? אז יש פה כלים מאוד מאוד רחבים. הנה בשייפ למשל, אני יכולה לתת פה כל גוון שאני רוצה ולקבל אותו מאוד מאוד בקלות. אז אם יצרו גם לוח השראה, גם לוח חומרים, אפשר גם לחפש פה חומרים, תמונות מכל מיני סוגים, למשל נבחר פה עץ, אז אני אקבל תמונות של עץ שאני אוכל להשתמש בהן כחלק מלוח ההשראה, ואחרי זה, יחד עם הבינה הלחוטית וכלי שנקרא מיג'רני, לא יודעת כמה אתם ככה שמעתם על המונח הזה, הם התחילו לכתוב פרומפטים ולייצר תמונות. ואת זה הם הציגו כחלק מהפרויקטים שניתנו להם. אז זה סוג אחד של לוח השראה. פה למשל, הם גם הוסיפו סרטון. אוקיי? אם לקחו את זה, הוסיפו סרטון, נראה לכם רק את ההתחלה שלו. שדרך אגב, גם סרטונים אפשר לעשות בתוך קנווה. We are interior design students. As a part of a design research project integrated with artificial intelligence, we have to design a project of a public library, plus a combination of a... זה נושא אחר, פה עשו בספרייה ציבורית בהשראת הביצוב האפריקאי. The concept of the project is the literary time capsule.
Certainly, I'd be happy to help you with the planning process for your project, the Literary Time Capsule. Combining classical and contemporary African theme in a public library. Here's a step-by-step planning guide. אוקיי, אז מה שהם עשו פה, הם בעצם צילמו, עשו צילום מסך לוידאו שהם יצרו יחד עם הבינה המלכותית, ואחר כך בקנווה יש אפשרות לייצר סרטונים, לשמור אותם ולהעלות אותם למודבורד. אוקיי, אז כל מה שהם עשו פה, בעצם כל מה שאתם רואים פה, זה נעשה בקנווה. הכל נעשה בקנווה. אם אני אכנס פה לתוך המודבורד שהם עשו, אתם יכולים לראות שכל הצורות, ממש כל הצורות, אני יכולה להיכנס לכל צורה בנפרד, לעבוד עליה, לצייר אותה, כל החצים שהם עשו, הכל בעצם נעשה מתוך הקנווה. ואחר כך בתוך הקנווה גם יש כלים לאנימציה. הם יכולים להדגיש אלמנטים, אני יודעת להזיז אלמנטים. אם אני אלך רגע להמשך של הסרטון, אז אתם ממש יכולים לראות שהם הקיצו את האלמנטים שהם רצו לדבר עליהם. וכל האנימציה שאתם רואים של האלמנטים, זה אנימציה מתוך הקנווה עצמו. למרות שוב, שיש להם כלים הרבה יותר מתוחכמים לעשות את זה, הם יודעים פרמייר, שזה תוכנה של אדובי, לעריכת וידאו, זה תוכנה מאוד מקצועי, והסמסטר בחרנו באמת לעבוד בתוך סביבת קנווה. דוגמה נוספת שאני יכולה לתת לכם, כמו למשל, זה שוב, זה גם נושא מתוך מחקרי החקר שאני נתתי לסטודנטים, אז פה הוא היה צריך לעצב איזושהי סביבה טכנולוגית, זה סטודנט שעיצב סביבה טכנולוגית מאוד חדשנית, וכל הפרזנטציה היא בעצם תמונות שנכנסו לתוך קנבה, פה זה רישום שהסטודנט עשה, והכניס את זה פשוט כתמונה. דוגמאות נוספות שאני יכולה לתת לכם, למשל פה מערך. למשל פה הם היו צריכים לקחת, זה היה איזשהו תרגיל בבינה מלאכותית בתוך מידג'רני, לקחת נושא ולתת אותו בכל מיני חומרים. כן? למשל, איך נראה מכונת קפה בחומרים שונים, הם היו צריכים לתת את הפרומט שהם כתבו, ולהציג את כל התוצרים שלהם על הלוח. עכשיו, איפה זה בא לי כמרצה שבודקת אחר כך את העבודות וצריכה לתת להם ציונים? אני יכולה, תכף נראה למשל עוד חקר מקרה מאוד מעניין, אבל אני רוצה להראות לכם גם את הנה, פה למשל. אז אני, שאני מקבלת, הם משתפים אותי, עושים לי שיתוף ללוח שלהם, אני מקבלת בעצם שיתוף מלא, לא רק view, כי יש לי גם לוחות שרק סטודנטים יכולים להציג ואני לא יכולה לגעת בהם, וכשאני נכנסת פנימה, אני פשוט יכולה להוציא להם פתקים על כל האזורים שבהם הסטודנטים צריכים לקבל ביקורת, ולתת להם את המשוב שלי ונקודות אחר כך שאני רוצה שהם ישפרו הלאה. אז למשל, עוד ככה, תחום חקר מאוד מעניין, זה שתי סטודנטיות שעבדו על מרכז שאנשים באזורי שיטפונות מגיעים בזמן שיטפון. אז מה שדווקא אני רוצה להראות לכם פה זה גם העיצוב שהם עשו, אבל גם המחקר הסופר סופר מעניין שהם עשו והציגו אותו בתוך קנבה. אז פה הם בחרו לתת איזושהי מפה של תאילנד, כי האזור שהם התמקבו בו זה תאילנד, וכל הפרמטרים שיצאו מתוך האזור הזה, אם חקרו את הנושא העיצובי, את המקדשים, את התרבות, האוכלוסייה, מה הבעיה בעצם באזור הזה של השיטפונות, ואת כל העיבוד הגרפי, כמו שאתם רואים, זה ממש קווים קווים שנעשו בתוך הכלים של קנווה. עכשיו, בקנווה יש גם אזורים שאתה יכול לתת, לדוגמה, בוא אני כן פה באלמנטים, פה נתתי, סתם בשביל להראות לכם, תאילנד קלצ'ר, כתבתי תאילנד קלצ'ר, וקיבלתי תמונות מכל תחום שאני בעצם רוצה, במקרה הזה של התרבות של תאילנד, ואני יכול לקחת את התמונות האלה ולהכניס אותם לתוך קובץ העבודה שלי ולהמשיך משם. עכשיו, הם יצרו את זה בתוך תבניות, זאת אומרת שהם בחרו פה באלמנטים,
בואו נראה אם יש פה. הנה. ענבל, אני רק אומרת, יש לנו עוד 5 דקות. אין בעיה, בסדר גמור. תבנית, וברגע שהם זורקים תמונה לתוך התבנית, התמונה בעצם מתקבלת בתבנית הזאת. אוקיי, בואו ניקח למשל פה, שוב פעם, תאילנד. אוקיי, ברגע שלוקחים תמונה וזורקים אותה לתוך התבנית, היא פשוט מתקבלת בתוך התבנית, מה שהופך את תהליך העבודה למאוד מאוד פשוט וקל. אוקיי, אני רוצה להראות לכם עוד משהו בהקשר הזה של איך אני חווה את הכלי הזה ככלי אקדמי. הרבה פעמים שאנחנו מתחילים לעבוד, נלך רגע לפה, אנחנו לא יודעים מאיפה להתחיל, שזה באמת, לפעמים אנחנו, יש לנו איזשהו נושא, וקשה לנו קצת עם העבודה של העיצוב. ואחד הדברים המעניינים שיש בקנבה, זה שאפשר לבחור, להגדיר לו כל נושא שאנחנו רוצים. אז פה כתבתי לו, a clean environment as a necessary for good quality life. ממש נתתי לו את הנושא, אפשר לכתוב גם בעברית, הקנבה שלי באנגלית, אבל אפשר לכתוב את הכל בעברית, וברגע, כאילו, הוא נותן לכם התחלה של עבודה, יוטיוב טאמנלס, פייסבוק פוסט, יוטיוב סטורי, ומפה פשוט אני בוחרת את הטמפלייט שאני רוצה לעבוד איתו. לא רק זה, הוא גם ממשיך ונותן כל מיני עצות ודוגמאות לטמפלייטים שאפשר להמשיך לעבוד איתם. זאת אומרת שגם אם יש לי איזשהו נושא והעיצוב הוא לא חלק מהחיים המקצועיים שלי, קנבה עושה את זה בשיטה סופר סופר נוחה וקלה. ולסיום, שאלתם אותי כמובן איך אני מתחילה עם כזה mood board. אז ברגע שאני נכנסת לקנבה ומבקשת, בוא ניכנס לראשון, אני עושה פה, בוא ניכנס לדף הבית, אני מוחק את כל מה שעשיתי. אני רוצה להתחיל קנבה מחדש, הנה אני נכנסת לדף הראשי. אז יש לי פה whiteboard, ה-whiteboard זה בעצם הלוח החכם, כמו שעדי הציגה בתחילת המפגש, אני פשוט לוחצת עליו ואני מקבלת את ה-whiteboard, ואז אני פשוט מתחילה לייצר. אני יכולה לקבל רעיונות לטמפליטים, ואני יכולה לכתוב מה שאני רוצה. עוד דבר נחמד שיש פה, אוקיי? כחלק ממה שככה אני למדתי עליו, אמרתם שהדברים לא נשמרים, אז קודם כל, כל המצגות שנכנסתי אליהן של הסטודנטים, הכל נמצא לי מול העיניים כל הזמן, אז מאוד מאוד קל לי להיכנס, כמובן שעדיף שהסטודנט יכתוב גם את השם שלו, שאני אדע ככה במי מדובר, כמו שאתם רואים פה, ואז קל לי להיכנס ולתת בעצם את הביקורת, את המשוב שלי. זהו, זה מבחינת הכלי, אני מאוד אוהבת לעבוד איתו, אני חושבת שמעכשיו, כשאני מציגה פרזנטציות, אני אעבוד עם הכלי הזה, אני חושבת שזה יופי של פתרונות עבור, במיוחד להוראה גם אקדמית, גם למכללות, אוניברסיטאות ובתי ספר. תודה רבה ענבל, היה מאוד מעשיר ואני בטוחה שזה הרחיב אופקים להרבה מרצים. אין לנו זמן לשאלות, אז אנחנו נשמח שתפנו את השאלות בצ'אט וענבל תענה לכם. תודה רבה. אנחנו נעבור עכשיו למציגה הבאה. שנייה, אני רק אשתף מסך. אנחנו נעבור עכשיו למוריה וקנין. היא ראש היחידה ללמידה דיגיטלית וחדשנות בחינוך במכללה להכשרת נשות ואנשי חינוך האקדמית חמדת. נציגת המכללה בתוכנית פריזמה ובפורום לראשי המרכזים לקידום איכות ההוראה במוסדות להשכלה גבוהה. היא מרצה על פדגוגיה חדשנית ושילוב בינה מלאכותית בתהליכי הוראה ולמידה. אז היא תציג עכשיו חקר מקרה ליצירת פוסטר. אז הבמה שלך, מוריה. עדי, תודה רבה. אני ישר אגש למצגת. ענבל הציגה בצורה ממש מדהימה, ענבל, ישר כוח את העבודה עם הכלי ממש, ככה גם קצת מאחורי הקלעים ונגיעות. אני רוצה לשתף איתכם קצת את הצד השני, מעיני הסטודנט, איזשהו מקרה שלקחתי על עצמי לעבוד איתם בקורס פדגוגיה חדשנית. ואני אספר לכם קצת על הרקע לפעילות. אנחנו לומדים ביחד קורס שבעצם המטרה שלו היא לחשוף את הסטודנטיות והסטודנטים, זה קורס חובה,
לכמה רמות של חדשנות, אני בכלל אומרת שלא הפדגוגיה היא חדשנית, אלא שישנה חדשנות פדגוגית או חדשנות בתוך המרחב הפדגוגי, ובאמת ביחידה הראשונה בקורס הזה אנחנו חוקרים איזה שהם מודלים בארץ ובעולם, בתי ספר ייחודיים, PBL ובתי ספר מייקרים ובתי ספר שבית ספר כולו מקוון וכולי וכולי, הם בוחרים באמת איזשהו מודל כזה, והם למעשה נדרשים בתוצר של אותה יחידה להגיש פוסטר, ותכף אני אסביר למה דווקא פוסטר, להגיש פוסטר בתוך קנווה. אני למעשה משתמשת בשני כלים מרכזיים שאני מלמדת ככה או מציגה בפניהם בו זמנית, שזה ג'ניאלי וקנווה ביחד, והם יכולים גם לבחור, ובפוסטר הם מביאים את הדברים המרכזיים של אותו מודל שהם חקרו, אותו בית ספר שהם חקרו, ועונים על שלוש שאלות, ומקבלים ממני בשיעור הבא. עכשיו תראו, כל הקורס הוא קורס מקוון, ולמעשה אנחנו לא נפגשים בכלל עם הסטודנטיות והסטודנטים, לא פוגשים אותי, הכל מקוון, ולמעשה יש הרבה מאוד למידה עצמית, עצמאית, בתוך הקורס הזה. את ההדרכה על הכלי אני נותנת בקצרה באיזשהו סרטון שאני מקליטה, איך נכנסים, פותחים יוזר, מה עושים, איך בוחרים, איך פותחים, יוצרים פוסטר, קצת שימוש מבחינת השפה, תראו שאצלי לעומת ענבל למשל זה מופיע בעברית ולא באנגלית, אז זאת גם אפשרות להפוך בקלות את כל הכלי לשפה העברית, מי שיש צורך. ואם תשאלו אותי למה דווקא פוסטר דיגיטלי, הרי אפשר, יכולתי להגיד להם להגיש לי למשל המאמר או מסמך של שניים, שלושה עמודים על אותו מודל שהם למדו, או מצגת או כל דבר אחר. יש פה בעצם מאחורי הקלעים בחשיבה שלי כמה דברים, הבאתי את שני המרכזיים. קודם כל, חשוב לי מאוד לחזק מיומנויות בקרב הלומדות והלומדים. יש במצגת הזאת, שבעזרת השם אני אשלח לעדי ויעלו לאתר מיטל אם צריך, אז יש גם את התישור למסמך מיומנויות בוגר 2030. אז יש לנו פה שני צדדים למטבע הזה, גם חיזוק מיומנויות לומד של הסטודנטיות והסטודנטים עצמם, כי כרגע הם בתפקיד הזה של הלומדים, של התלמידים, אבל גם כמודלינג לעתיד, כאיזושהי פעילות שגם הם יוכלו בעתיד לעשות, ואיך הם יוכלו להשתמש בכלים, ולמה חשוב להשתמש בכלים שונים ובאיזה אופן וכו'. אז מבחינת מיומנויות יש לנו פה בעבודה שהם צריכים להכין בפוסטר, אחרי שהם חקרו וקראו הרבה מאוד מידע, יש פה איזושהי מיומנות שמאוד מאוד קשה לכולנו, גם אנחנו כשאנחנו מכינים מצגות מאוד קשה, לתמצת מידע ולהציג אותו באופן ויזואלי, בדרך שתהיה נגישה וברורה, זה חתיכת עבודה, זה אולי אחד הדברים הכי קשים, במקום פשוט לשים הכל כתוב על השקופית, כן? אנחנו צריכים לחשוב איך התמונה הזאת, איך השקף הזה ידבר לצופה בדרך כזו שהוא לא ילך לאיבוד, וגם בכלל מתי משתמשים בכלי טקסט של טקסט, בכלי של הצגה כמו מצגת, בכלל מתי צריך להשתמש בה. כמובן שיש פה חשיבה יצירתית, איך נציג את הדברים, באיזה אופן נמקם אותם, ראיתם את זה גם בתוצרים של הסטודנטיות והסטודנטים של ענבל, איך אנחנו מקמים את הדברים, איך אנחנו עושים הקשרים ביניהם, שיתופיות, שתכף אני אציג לכם איפה זה נכנס לידי ביטוי, וגם שפוסטר הוא דיגיטלי, יש בו כמה רבדים, יש בו שכבות, אני יכולה להוסיף כישורים, ואנחנו פתאום יוצאים לאיזשהו סרטון, משהו שאי אפשר לעשות לצורך העניין בתמונה רגילה, או בכלי שהוא איננו דיגיטלי. וכמו שאמרתי, כמובן גם איזשהו מודלינג להם כמורים לעתיד, כי אנחנו כמובן עוסקים בהכשרת נשות ואנשי חינוך, אז איך אפשר כן להשתמש אפילו להערכה חלופית בפוסטר כזה. עכשיו תגידו לי, אוקיי, מוריה, סבבה, ואני יכולה לעשות את זה גם במצגת, מה הקטע, למה דווקא בקנווה למשל? אז קודם כל, מעולה לעשות את זה גם במצגת. אני חושבת שפאורפוינט, כבודו במקומו מונח, אנחנו כן עדיין עובדים עם פאורפוינט, הרובנו באמת מכירים את הכלי הזה, הוא השתפר לאורך השנים, יש בו גם כל מיני תמונות ותבניות ומעצב אישי, וזה באמת אחלה כלי. אבל יש פה שני דברים מרכזיים. קודם כל, מבחינת שימושיות, הכלי הזה, כמו שראיתם גם לפני כן קצת ממה שענבל הציגה, הוא מאוד מאוד קל ונוח ונגיש
אולי לא הייתי אומרת ממש קל, אבל חלקנו קל, חלקנו פחות, אבל מבחינה שימושית הוא מאוד נגיש למשתמש, כן? מאוד כמו כלים של גוגל לצורך העניין, שמאוד קל לנו להתמצא בהם, אינטואיטיבי כזה. עכשיו שפה, שפה עברית, אין לנו בעיה, אפשר להחליף. יש מאגר תמונות מובנה, אין לנו בעיה עם זכויות יוצרים. יותר מזה, אני יכולה ליצור בבינה מלאכותית את מה שאני רוצה אפילו. זה אחד הדברים, כאן והיו הראשונים שהכניסו את האפשרות הזאת. אני לא צריכה בעצם להיות איזושהי מעצבת גרפית, יש לי באמת את האפשרות לחוות פה איזושהי חוויית הצלחה ולעצב משהו כל כך יפה, וזה מגביר את תחושת המסוגלות שלהם. הייתה סטודנטית שניגשה אליי ואמרה לי אחרי המשימה הזאת, מוריה, אני מתחתנת, ואחרי שלמדתי את הקנבה, אני הצבתי לעצמי את ההזמנה לחינה ולחתונה, וגם לאמא שלי שיש לה עסק, עזרתי לה להכין פרסומות, תקשיבי, אנחנו חסכנו מלא כסף, והיא כולה מאושרת וזורחת, והיא עשתה את זה לבד איך שהיא רוצה, וזה היה פידבק מדהים בעיניי, שבעצם את הכלי הזה היא לקחה גם לחיים שלה מעבר, וחוותה פה באמת חוויה כזאת חיובית. אין פה איזושהי תוכנה שצריך להתקין, הכל בענן, כמו שראיתם, אפשר מיד לשתף, גם אני עכשיו משתפת מתוך קישור אוטומטי מהקנבה, אז יש לנו פה איזושהי ככה נוחות. כמובן שיש את החלק החינמי שהוא באמת, יש בו המון המון תבניות ותמונות ולא חסר, יש את החלק הלא חינמי, אני עשיתי את המנוי, עשינו ביחידה לחדשנות מנוי, הסטודנטיות והסטודנטים עשו את הכל בכלים החינמיים, הם לא היו צריכים משהו מעבר, אבל בגדול, בגדול הסיבה הכי מרכזית היא לחשוף אותם לכלים נוספים מעבר לאופיס. אנחנו חיים בעולם של אי יציבות, כמו שאנחנו יודעים היום, בטח ובטח בישראל, אנחנו לא יודעים, אז אולי מחר לא יהיה אופיס, וצריך כל הזמן איזשהם יכולות של גמישות מחשבתית, של להסתגל ולמצוא גם דברים חדשים, לדעת להתמודד, אם מחר יש לי משהו אחר, לא לחשוש מהשינויים, להכיר כמה וכמה כלים, וזה גם מובן גם חיזוק היכולת הלמידה העצמית, הם למדו באופן עצמאי כלי חדש. התוצרים לדוגמם העלו בעצם את התיקייה השיתופית, זה בכוונה קטן, אני לא רוצה לחשוף את השמות של הסטודנטים כמובן, זכויות הפרט וכו', אבל בעצם הם גם נחשפו לתוצרים אחד של השני, אז יש פה עוד מיומנות של שיתופיות, הם למדו גם אחד מהשני, ובעצם עד עכשיו, אם אנחנו רגע נסתכל אחורה מה היה לנו, היה לנו את שלב הלמידה, הסטודנטיות והסטודנטים למדו, חקרו תוך ליווי סרטונים שאני העליתי להם מרחוק, קצרים, למדו בעיקר באופן עצמאי, למדו את אופן השימוש בכלי, בשלב השני ממש יצרו את התוצר שהגישו לי אותו לטובת הערכה, הם קיבלו על זה ציון, ואני רוצה להציג לכם גם את השלב השלישי שהיה שלב ההפתעה, ביחידה השביעית בקורס, שתחשבו שעברו כמה שבועות, וזה קורס מקוון, הם פותחים את היחידה הזאת, שנקראת פורצים גבולות זמן ומרחב, ולפתע הם רואים הפתעה שהם יוצאים לאיזשהו סיור וירטואלי בגלריה, שבה מוצגים התוצרים שהם הכינו בעצמם, זה משהו שהכנתי עבורם בתוך תבנית מוכנה בג'ניאלי, אני אראה לכם אותה, בכוונה שוב, אין פה קישור בתוך המצגת מבחינת זכויות הפרט, אבל ככה זה נראה, בעצם נכנסים לגלריה ומטיילים בתוכה, כן, באופן וירטואלי, רואים את הפוסטרים אחד של השני, את של עצמם כמובן, שזה אולי חלק שככה מאוד מרגש, עכשיו לא לכולם היה פשוט, כמו שאתם רואים, באמת לעצב משהו שהוא מאוד מאוד ככה מדבר שפה עיצובית, אבל זה לא מה שנתתי עליו את הניקוד. מבחינתי זה היה עצם השימוש בכלי, בכלי אחר, עצם ההתנסות, התשובות לשאלות שביקשתי וכו'. זאת אומרת שהמכוון לא עסק בהאם הצבת את זה יפה ופלט הצבעים או לא, הדגש היה שונה. ואני רוצה להראות לכם שבסוף התערוכה היה שקף שבו בעצם הזמנתי אותם בתוך פאדלט לכתוב קצת על על הביקור בתערוכה, ותראו את מה שהם כתבו, היה מרגש מאוד לראות את התוצרים של כולנו, למדנו אחד מהשני, זה מיוחד מאוד לראות פתאום לקראת סוף סמסטר את התוצרים שלנו, תודה רבה על השקעה וכו' וכו'.
אז אני בעצם, זה דרך אגב משובים בכלל על כל הקורס, אתם רואים שלמטה פה מישהי ציינה ממש את התוכנות, ג'ניאלי וקנבה שהיא לוקחת איתה לחיים, מישהו אחר דיבר על זה שוויזואליות של הכלי מאוד חשובה וכולי, ממש מכל הקורס, ולמדנו המון המון דברים שונים ובינה מלאכותית וכולי, זה אחד הדברים שהם ככה לקחו על עצמם, כי גם הם ראו כמה שזה מדבר אליהם. אז בעצם מה שרציתי ככה בשקף האחרון לשתף אתכם, זה, שנייה, שבעצם השלב השלישי הזה, שקודם כל קראתי לו הפתעה, אצלנו באקדמית חמדת, קוראים לזה פדגוגיה של חוסן, הרעיון היה פה בתערוכה הזאת, שלא הייתי חייבת לעשות עבורם, כן, לקחתי את זה על עצמי, היה בעצם לתת לסטודנטים ולסטודנטיות תחושה של שייכות, של, שיש להם במה לתוצרים ולדעות שלהם, שלמרות שהקורס הוא מכוון רואים אותם, אז זה לא, אתם יודעים, למה ילדים לא אוהבים לעשות שיעורי בית, כי המורה לא בודקת אותם, אז זה בעצם איפה לא רואים אותי, אין לי למה להשקיע, אז פה לתת להם איזשהו מודלינג, שזה הפוך, ושכן חשוב לראות את התוצרים שלהם, ויש להם במה, וכו'. אז עד כאן, כבר שמעתי בזמנים, עשיתי את זה זריז. אם יש שאלות, בשמחה. תודה רבה מוריה, אתם מוזמנים לכתוב שאלות בצ'אט גם למוריה וגם לענבל. תודה רבה, היה מאוד מעניין. עכשיו אנחנו נעבור לחלק האחרון של המפגש, אחרי שככה הבנו מה זה קנווה באופן כללי, איך זה יכול לתרום לנו להוראה. צללנו לשתי דוגמאות שונות של יישומים בקנווה. עכשיו אני אציג בפניכם עוד משהו שאני אוהבת לעשות בקנווה, לתי ככה משדרג את ההוראה. שאלות אתם מוזמנים בצ'אט וגם בסוף אני אתייחס לעוד שאלות. טוב, אז הפעילות הזאת היא נקראת כיתה וירטואלית. אני אראה לכם קודם כל איך היא נראית במודל, ואז אני אציג איך אני עושה אותה בקנווה ואיך אני מכניסה אותה לתוך המודל. רואים את המסך שלי? רגע, אני חושבת, כן. אוקיי, בסדר. אז עכשיו אני נמצאת במודל שלי, באתר קורס שלי. ובעצם מה שיש לי פה זה בעצם עיצוב שעיצבתי בקנווה והטמעתי אותו לתוך המודל, זה נקרא כיתה וירטואלית. יש לי פה איזושהי תמונה, במקרה הזה זה מציג חדר, כאשר אני לוחצת על אלמנטים שונים, למשל על המחשב הזה עם היוטיוב, אני מקבלת קישור לסרטון, לא יודעת אם ראיתם, אבל עכשיו אני עברתי ליוטיוב לסרטון. נגיד עכשיו אני לוחצת על הרדיו, אז אני מועברת לקישור לשמוע פודקאסט. אני לוחצת על הספר, אני מועברת למאמר. ככה אני יכולה לעשות מן מצגת הזאת כמה דפים, כמה שלבים, כמה חדרים. איך זה יכול לסייע לנו בהוראה? אז דבר ראשון, כשאני שמה דבר כזה באתר המודל, בראש אתר המודל, זה מאוד מושך את העין, מאוד צבעוני, מאוד יפה, מזמין. ככה סטודנטים שנרתעים כזה מהרבה חומר מסודר, שחור על גבי לבן, אז גם קצת מחיה ומזמין. ויתרון שני, זה בעצם פיתוח לומד עצמאי. ברגע שאנחנו ככה שמים בצורה מבולגנת, בוא נגיד, לא בצורה היררכית את חומרי הלמידה שלנו, אנחנו מאפשרים לסטודנט לקבוע את הסדר בו הוא ילמד. אני רוצה דווקא טוב לי להתחיל בצורה חזותית, אני רוצה להתחיל לראות את הסרטון. אחר כך, כשאני אעשה ריצה, אני אשמע את הפודקאסט, ואת השאלון אני אעשה בסוף. ככה אני אתן יותר עצמאות ללומד. אוקיי, אז זה לגבי המה. עכשיו אנחנו נעבור לגבי האיך. יש שאלות לגבי התוצר עצמו? לפני שאני אעבור ל... לא ברור בדיוק איך עשית את הדבר הזה. זה מין רכיב סטנדרטי. כאילו, הכישורים על הדברים ברור שמקשרים... זה נראה כמו כמה רגילים, אבל האם המסגרת כאן והתמונה הזאת וכן הלאה? כן, זה נראה כמו כמה מוצבת עליה, אבל רגע, זה מדבר, זה נראה כמו משאב, זה לא מדבר משהו למודל. כן, אני עכשיו אסביר.
אז נעשה את זה בשני חלקים. בחלק הראשון אני אראה לכם איך עשיתי את זה בקנווה, אוקיי? כל מה שאתם רואים פה בתוך המסגרת, בעצם זה מצגת. סוג של מצגת, זה נקרא, הרכיב נקרא קצת שונה, אבל אותו עשיתי בקנווה. אוקיי? זה היה שלב ראשון. הכנתי את העיצוב שאתם רואים פה, כולל הכישורים, כולל הכל, בקנווה. זה היה בשלב הראשון, ובשלב השני בעצם יצרתי קוד הטמעה בקנווה, ושילבתי אותו בתוך פסקה מעוצבת במודל. ככה בעצם הכנסתי. איך אני עושה את זה? אני תכף אראה. בסדר? יובל, זה ענה לך על השאלה? כן. אוקיי, אז עכשיו קודם כל נתחיל בחלק של הקנווה. אני רוצה להכין דבר כזה, איך אני מתחילה? אז אני נכנסת לקנווה, ובחיפוש, אני אוהבת להשתמש בחיפוש, הוא מאוד מדויק, אני מחפשת כיתה וירטואלית. אגב, אתם רואים את המסך שלי, נכון? את הקנווה. רואים? כן, רואים. אז חיפשתי כיתה וירטואלית, וכמו שאתם רואים, אני מקבלת פה הרבה תוצאות. אני אבחר בתוצאה שהיא הכי דומה לאופי של הקורס שלי. נגיד יש לי קורס בנושא פיזיולוגיה, אז אני אבחר משהו כזה. יש לי קורס בנושא יותר חינוכי, אז אני יכולה לבחור במשהו קצת אחר. אבל שוב, כמו שהציגו מקודם, מדובר בתבנית. אני יכולה לשנות אותה לפי האופי של הקורס שלי ולפי המטרות שלי. אז נגיד אני בחרתי, נגיד בחרתי בזה, אוקיי, זה בתשלום. שימו לב, חלק, אני כרגע נמצאת במנוי חינמי, חלק מהתבניות יופיע להם אייקון של בתשלום. בהם אני לא יכולה להשתמש במנוי החינמי, לכן אני אבחר באלה שהם לא בתשלום. למשל, זה יכול להופיע גם ככתר, שזה פרו, וחלק זה יופיע סיור של דולר. אני אבחר משהו שהוא לא זה ולא זה, למשל בתבנית הזאת. אני בוחרת בה, פשוט לחצתי עליה, ואז יש לי פה כפתור של אתם אישית את התבנית. זה נראה אותו דבר גם במצגות, גם בשאר הסוגים של התבניות. אז אוקיי, בחרתי, חיפשתי כיתה וירטואלית, בחרתי בתבנית ספציפית שאני חושבת שהיא מתאימה לי, ועכשיו מה שנשאר לי, כמו שענבל מקודם הציגה, לערוך אותה. איך אני עורכת? יש לי פה איזושהי תבנית מוכנה, לי פחות מתאים המנורה הזאת, אז בדלית אני מוחקת אותה, ובתפריט הימני אני יכולה באלמנטים לחפש לי מנורה אחרת, מחפשת בחיפוש מנורה, ובעצם שמה לי מנורה אחרת. אתם יכולים לראות שגם בתוך האלמנטים חלק הם פרו וחלק לא. אז אם זה יהיה פרו, אני חושבת שזה יהיה סימן מים, שזה ייתן לי, פשוט יהיה סימן מעל זה. אני אבחר משהו שהוא לא פרו, למשל האייקון הזה, אז אני אשים אותו. כמו כן, אני יכולה גם לשנות צבעים. אני רוצה לשנות את הצבע של הרצפה, אז פה יש לי את פריסת הצבעים של הרצפה, ואני יכולה לשנות לצבע אחר. אז משנים צבעים, מחליפים אלמנטים, עושים את כל הסידורים הוויזואליים שאתם רוצים לשנות, משנים את התוכן, את המלל שכתוב, והשלב הבא הוא ליצור קישורים. איך אני מייצרת קישור? מאוד פשוט, לוחתת על האלמנט, ואז לחצתי על האלמנט, לחצתי על שלוש נקודות, ויש לי פה אפשרות של קישור. אם זה קישור מהאינטרנט, אני פשוט מדביקה לפה את הקישור מהאינטרנט. אוקיי, עד כאן זה החלק שהוא יותר טכני. עד כאן יש שאלות לגבי העיצוב? אפשר לעשות קישור לעמוד אחר במצגת, אוקיי. נכון? בשלב הזה ישר, יצרתי את העיצוב, יש לי כיתה וירטואלית, היא מועצבת כמו שאני רוצה, הקישורים, קישרתי את כל מה שרציתי, הכל בסדר. עכשיו אני רוצה להעביר את זה למודל. איך אני מעבירה את זה למודל? השלב הראשון זה יצירה של קוד הטמעה. קוד שבעצם הוא מקשר בין התוצר שלי בקנווה לבין המודל. אז אני לוחצת על שתף, יש לי בצד שמאל למעלה שתף. רגע, אני תמיד מסתבכת איפה זה נמצא. אוקיי, כן, אז קוד הטמעה. בוא נתחיל רגע מההתחלה. לחצתי על שתף. לחצתי על עוד,
ויש לי פה הטמע. אוקיי? שתף עוד הטמע, ואז הוא נותן לי אפשרות, הטמע את הייצור שלך באתר. אז אני לוחצת הטמע, אני בוחרת בקוד הראשון, תן לי פה שני קודים, אני בוחרת בקוד הראשון, אני יודעת שהוא עובד עם המודל, אני מעתיקה אותו. אוקיי, יצרתי עיצוב, יש לי עכשיו קוד, העתקתי אותו. זה השלב בו אני נמצאת. עכשיו, עם הקוד הזה, שהוא בהעתקה אצלי, במחשב, אני הולכת למודל. אני מפעילה מצב עריכה. שנייה. הפעלתי מצב עריכה. ועכשיו אני הולכת, עושה הוספת משאב ופעילות, ואני בוחרת בפעילות שנקראת פסקה מעוצבת. פה אני משתמשת במודל שהוא מודל גרסה 4 לדעתי, זה יראה שונה בכל, בכל גרסה, אבל יש את הפסקה מעוצבת בכל הגרסות. אז אני בוחרת בפסקה מעוצבת, ועכשיו אני מחפשת את קוד ההטמעה, אותו קוד שאני ראיתי כזה כמו שני חיצים הפוכים שראיתי בקנווה, אני מחפשת אותו גם פה בתוכן, איך, במודל. איך הגעת לפסקה מעוצבת? את יכולה לחזור אחורה? כן, איך הגעתי? הפעלתי על עריכה, אני במצב עריכה במודל, הוספת פעילות או משאב, וכל אחד זה יראה סידור קצת שונה, אבל אני מחפשת רכיב שנקרא פסקה מעוצבת. בסדר? מצאתי אותה, לחצתי עליה, ועכשיו אני מקבלת את הדף הזה. בדף הזה יש הרבה הרבה הגדרות, הן לא מעניינות אותי כרגע, מה שמעניין אותי זה רכיב שנקרא תוכן הפסקה המעוצבת. בתוכן הפסקה המעוצבת, לפה אני בעצם אשתול את הקוד הטמעה שלי. בשביל להגיע לקוד הטמעה, אני מחפשת שני חיצים, אני לוחצת על החץ שפונה למטה, ואז אני רואה את השני חיצים שלי. שני חיצים הפוכים תמיד אומרים לי הטמעה. פה תשימי קוד הטמעה. אוקיי, אז נכנסתי לפסקה המעוצבת, לעריכה, לתוכן פסקה המעוצבת, פתחתי לי עוד אפשרויות שהיו נסתרות באמצעות החץ, ולחצתי על קוד ההטמעה. עכשיו אני צריכה למחוק את הקוד הקיים, ואני מדביקה את הקוד שלי. פשוט עשיתי העתק הדבק, מה שהעתקתי מהקנווה, הדבקתי כאן. זהו, עכשיו מה שאני עושה, שמירת שינויים וחזרה לקורס. והנה, ואני רואה את הלוח שלי, את הלוח שיצרתי, והוא לחיץ, הוא אינטראקטיבי, הוא לחיץ, אפשר לעבור בין, בין דפים, וזה יכול לשמש את הסטודנטים שלכם לאורך כל הקורס. אתם יכולים לשים את זה פר יחידה, מתחת לכל יחידה, אתם יכולים לשים את זה כפתיח לקורס, מה שאתם מוצאים לנכון. למישהו יש שאלות על מה שהראיתי כאן כרגע? כן, בעצם ההטמעה זה גם לכל רכיב אחר, לפוסטר או מצגת, הבנתי נכון, לא רק לכיתה וירטואלית. נכון, ככה בעצם אני יכולה לקשר בין התוצר שלי בקנווה לבין המודל. עוד רעיון עדי למה שהראית, כן. שעובד אצלנו נהדר למשל, זה באנר מעוצב עם פרטי המרצה או על הקורס, מעין קבלת פנים כזאת, שעושים באותו אופן כמו שהראית, ושמים עם הקוד הטמעה, וזה משדרג לגמרי את הנראות של הקורס במודל, הפתיח הזה. נכון, מאוד יפה. תודה, מריה. כן, לי יש שאלה. כן, רציתי לשאול, האם מה שיראית עד עכשיו, למעשה, יכול ללמד אותנו גם איך להתחיל את פעולת העיצוב באמצעות קנווה? כי אנחנו ראינו בהרצאה של ענבל מבוא לפעולות העיצוב וגם הדיכלי ובכלל עיצוב, אז האם מה שיראית עכשיו מהווה גם איזושהי התחלה של פעולות העיצוב בקנווה? קנווה באופן כללי הוא בסיס מאוד טוב לבן אדם שהוא לא מעצב בהכשרה שלו, אין לו חוש עיצובי, אין לו, לא מבינה בעיצוב ואני רוצה להתחיל לעצב. אני הדגמתי תבנית שהיא נקראת כיתה וירטואלית, אבל באותה מידה גם לקחתי תבנית של מצגת, ועליה להתחיל את הייצור. אני חושבת שכל תבנית שתבחר בכאן, וזה יהיה לך בסיס טוב להתחיל. עדי, שאלה,
למעשה אני לא צריכה להוריד סרטון מהיוטיוב בשביל שיוכלו לצפות בו, זאת אומרת מספיק שאני שמה את הקישור עצמו. כן. כל עוד יש לי אינטרנט על המחשב. נכון, ולדעתי אפשר לקשר גם כאילו זה, אתם רואים, זה מין סלייד כזה, אתם ראיתם? אז אפשר גם לקשר לדפים אחרים בסלייד, ואפשר גם, יכול להיות שגם אפשר לקשר למשהו מהמחשב, לקובץ, אני לא בטוחה, אבל לקישורים בוודאות, כאילו קישורים מהמחשב, וכן. את הרקע גם יצרת בקנווה? את הרקע של המודל, או לא? הרקע הסגול, כן. סגול אדום, לא, זה לא. מה שכן, אבל לפעמים, מה שמורי אמרה, לפעמים במודל יש כזה את התמונת רקע למעלה, אז אותה אפשר, פה לא רואים במצב שהוא לא עריכה, אבל אותה גם אפשר ליצור בקנווה. את יכולה להראות איך עושים את המצגת, אם יש לי מצגת ישנה ואני רוצה לשדרג אותה, איך אני עושה את החיבור הזה בין מצגת של פאורפוינט להפוך אותה למצגת של קנווה? כן, אני תכף אראה את זה, אני רק רוצה לראות אם יש עוד שאלות בנוגע של הכיתה וירטואלית. כל האלמנטים של רכיבים שאת הצגת בכיתה וירטואלית, אפשר לקשר אותם גם למעשה לאותם ספרים, מאמרים ו... קטעים שאת מנגישה אותם במודל, ואז כל האלמנטים של אותו ספר נניח אפשר להטמיע באותו ספר על פוסטר הזה שהצגת, לא פוסטר אלא איך קראת לזה? כיתה וירטואלית. כיתה וירטואלית, לאותו רכיב של מודל. לכל רכיב של מודל אפשר לייצר קישור, לעשות היפר קישור. זהו, זה אני לא בטוחה אם אפשר ספציפית להפנות למשהו, כאילו כפי שהוא כבר מופיע במודל, צריך לבדוק את זה. אני לא בטוחה אם אפשר להפנות לרכיב ספציפי במודל. כי שוב, הוא לא מקושר למודל, כאילו הוא לא מקבל נתונים מהמודל, הוא לא... הוא לא צריך הוא לקבל, לא אפשר, נתונים. אפשר לכל אלמנט לקשר היפר קישור של פריט במודל. תנסי. ברגע שאת יצרת את זה. כן, יכול להיות, תנסי, יכול להיות שזה יעבוד, שווה לעשות צ'ק לפני. יש לנו עוד שתי דקות, אז מוריה וענבל פה, אז אם יש שאלות גם אל החלק שלהם, אז אתם מוזמנים. אז אנחנו נעשה דבר כזה, אנחנו עכשיו באמת נפנה שאלות למוריה וענבל, נסכם, ומי שירצה יישאר גם להתנסות מעשית כמה דקות, וגם אני אעשה את הדגמה עם המצגת, מה שביקשה מקודם. כן, אז עכשיו שאלות, כן, למוריה ולענבל. טוב, אז אפשר לשאול משהו, כן. את מוריה לגבי הג'יניאלי שנתת קישור, אני חייבת בעצם לעבוד בתוך הפסגה של חדרה ואז רק את הוויו להראות כמשהו חיצוני? פשוט שולחים להם שם, כתבתי לכם פה בצ'אט את הקישור, שולחים להם מייל, הם שולחים לך בעצם את התבנית, ואת בתוך ג'יניאלי שלך עורכת אותה איך שאת רוצה, זה פשוט מאוד נוח שהם כבר הכינו תבנית, ובאמת זה גם כיף מאוד שמשתפים דברים כאלה ולא צריך להכין מחדש לגמרי. כל הזמן. תודה רבה. אילה, כן. כן, שומעים אותי? כן. שומעים? רציתי לשאול, ראיתי שיש באפליקציות של הקנווה אפשרות להוסיף AI כמו DID, כמו, לא זוכרת איך זה נקרא בדיוק עם התמונות, שאני כותבת פרומפט ומקבלת תמונה. רציתי לשאול אם אפשר, זאת אומרת, בתוך הקנווה עצמו לשלב את זה גם במצגת של קנווה, או שזה פשוט מפנה אותי לכלי, לכלי החיצוני. את שומעת אותי, אילה? כן. אז אני אענה על זה, כן, יש אפשרות, אחד הדברים הבאמת מגניבים שיש בתוך הקנווה, זה השיתוף פעולה שלו עם אפליקציות, מגוון מאוד מאוד רחב, DID זה אחד הכלים שאפשר לעבוד איתו, העניין הוא שברגע שאת עושה הוספה של DID, את נכנסת בעצם לאתר של DID, שם את יוצרת את התוכן שאת רוצה,
ואחרי זה, ברגע שאת מסיימת, זה מכניס אותך חזרה לקנבה ומקשר לך את האלמנט בתוך הקנבה עצמו. זה כן, מה שהוא עושה, הוא מפנה אותך החוצה לתוך האתר, שם את יוצרת. זאת אומרת שאם באתר עצמו את צריכה לשלם להם על שימוש, לצורך העניין, אני נתתי להם לשימוש של חודש, הם דורשים איזה $5, אז שם את יוצרת את זה, וזה נכנס אחר כך לתוך הקנבה עצמו. זה לא, זה כמו אפליקציה נוספת, זה לא מוטמע בתוך בתוך הקנבה. תודה. תודה. עוד שאלה אחרונה? טוב, אז אנחנו... השימוש בלוח חכם, אפשר טיפים איך מתחילים איתו? תראי, אחד הבעיות כביכול שמתחילים לעבוד בלוח חכם זה שהוא ריק. ואז זה תלוי מאיזה עולמות אנחנו באים, אבל... ואחרי שאנחנו יודעים אומרת, על איזה נושא אנחנו מדברים, אז אנחנו יכולים להתחיל לעבוד עם, אולי להתחיל עם הכותרת, ואחר כך לחפש בקנבה תמונות מהעולמות שאנחנו מחפשים, ולהתחיל להכניס פנימה. העבודה בלוח חכם, לעומת מצגת שכותבים לקנבה את הנושא, והוא ישר נותן לכם דוגמאות ורעיונות שאפשר להתחיל מהם, זה שלוח חכם הוא מתחיל בעצם מ-whiteboard, מ-0. אז כאן מה שאני ממליצה לעשות, זה להתחיל לעשות כמו אסוציאציות, של דברים שאני רוצה להכניס פנימה. אז אני רושמת בקנווה את הנושאים לתמונות שאני מחפשת, אולי דוגמאות לסרטוני וידאו מתוך העולמות, מעולמות התוכן שאני בא. ואז אני מתחילה להכניס אותם לתוך ה-whiteboard, ולאט לאט אני מתחילה לייצר קשרים לוגיים וקשרים של תוכן לתוך הנושא. אני יכולה להוסיף ליד התמונה את התוכן הכתוב שאני מחפשת, אולי עוד איזשהו אלמנט גרפי שאני רוצה להכניס פנימה, ולאט לאט אני קושרת את זה ליצירה של תוכן ויזואלי שאני רוצה להראות אותו. ענבל, אני אשמח לא. להוסיף, עדי, שדווקא בקנבה, יש משהו מגניב ממש שאני מאוד נעזרת בו למשל, שזה כן לוחות שהם תבניות כאלה, אם זה למשל פרויקט שאת עושה או איזשהו לוח עבודה כזה עם פתקים, הסוואט, כל מיני דוגמאות מעולם העסקים אפילו, אז אפשר פשוט להתחיל ממנו ולראות. אני מקבלת השראה הרבה פעמים מעיצובים מוכנים דווקא הפוך על הפוך, אוקיי, זה מתאים לי. ואז את מתחילה לא מאפס, אלא באמת ממשהו שאת יכולה להתחיל איתו, ויש להם באמת כמה וכמה, כמו שראית, כמה וכמה דוגמאות כאלה, אז אולי אפשר להתחיל משם. מצוין, אז תודה רבה. תודה לכם שהשתתפתם ביום עיון, אני מקווה שהיה לכם מעשיר, וככה פתח אופקים לאיך אתם יכולים לשלב את הכלי המדהים הזה, באמת עם יכולות עיצוביות גבוהות ונוחות שימוש בהוראה. תודה רבה לכולם, אני אשאר כאן גם מי שרוצה להתנסות ביצירה של כיתה וירטואלית ואני אענה על שאלות וגם אדגים את המצגת. אז תודה רבה, יום טוב.